אהלן, ותודה רבה שבחרתם לצפות בעוד סרטון כאן בערוץ שמוקדש לקולנוע וחפירות על סרטים, והיום, לבקשת הקהל המאוד ספציפי, אנחנו נדבר על אקסמן. <מת> <מת> תודה רבה שבחרתם לצפות בסרטון הזה, בערוץ הזה, ותודה רבה שאתם כאן, ומי מכם שנרשם לערוץ, זה מדהים, מי מכם שלא, אולי תרצו לעשות את זה. בואו נדבר בתגובות, זה הדברים שאני תמיד אומר, אבל האמת היא שזו באמת הסיבה למה כל הערוץ הזה קיים, כדי שיהיה לי למי לחפור ונוכל לנהל את השיחות האלה על קולנוע. כי אחת השיחות האלה, מהצופה הקבוע והמגיב הקבוע ואתה מלך העולם, אייל שרביט, ואני מקווה שאני אומר את השם שלך נכון, ככה זה רשום בתגובות, אז אייל שרביט שואל אותי מדי פעם, מה, מה אני חושב על אקסמן, או הוא מבקש שאני אדבר על אקסמן, הוא רוצה לדעת מה יש לי להגיד על הסרטים האלה. והאמת היא שיש פאקינג 13 סרטים בפרנצ'ייז הזה, כולל דדפול, ומי יודע מה עוד נקבל בעתיד, אז פשוט לקח לי זמן לארגן את המחשבות ולדבר על אקסמן. אני גם רוצה בעתיד לדבר על בריין סינגר, מי שביים את אקסמן הראשון והשני, וגם את Days of Future Past. אני גם רוצה לדבר עליו בהמשך, אז אמרתי בשלב מסוים, אתה יודע מה? בוא פשוט תעשה רנקין. בוא. הדרך הכי טובה לדבר על אקסמן היא פשוט לדרג אותם מהגרוע ביותר לטוב ביותר כי אין ספק שלפרנצ'ייז הזה שיש לו השפעה עצומה עצומה על כל הקולנוע בעצם, כפי שאנחנו מכירים אותו כיום, מגיע לפרנצ'ייז הזה קצת יותר ריספקט ממה שהוא מקבל היום לטעמי, וכנראה גם לטעם אייל שרביט. אז היום אנחנו הולכים לעשות רנקין של אקסמן לדורותיו בקולנוע. אני מראש אומר, up front, בגלל שיש לנו 13 סרטים בפרנצ'ייז הזה. קודם כל, אני לא זוכר את השנים המדויקות שכולם יצאו. אני לא הולך לדבר ככה באריכות על כל אחד ואחד מהם. כי חלקם באמת אין הרבה מה להגיד. אני כן מאוד חשוב לדרג אותם מהרע ביותר לטוב ביותר, כי מי שלא מכיר את אקסמן, לדעתי צריך לעצמו לדעת מה אנשים חושבים על הפרנצ'ייז הזה. זה לא סדר הצפייה הנכון, אני מראש אומר שלא יהיו פה טעויות. יש דרך לצפות בפרנצ'ייז הזה כמו שצריך בשביל לקבל את הבנת הטיימליין, יש פה הרבה משחקי טיימליין. אני לא אומר שהרנקינג הזה הוא הדרך הנכונה לצפות בפרנצ'ייז. תצפו בו איך שאתם רוצים, אתם יכולים לפי הסדר שהם יצאו, אתם יכולים לפי הסדר הכרונולוגי שלו, אתם יכולים לפי סדר החשיבות או וואטאבר. זה הרנקינג שלי, זה לא אומר שזה הסדר, זה מה אני חושב על הפרנצ'ייז, אני חושב שהגיע הזמן שאני אצא מהארון, אה? הבנתם? כי הסרט, יש פה דיבור על זה, אנחנו נגיע לזה אחר כך, שאני אצא מהארון ואני אדבר על אקסמן. ולמי שלא יודע מה זה אקסמן, אז הנה במשפט וחצי. בתחילת שנות ה-60 סטן לי יוצר את הקונספט הזה של אקסמן כי הוא רצה לדבר על ה-Civil Rights Movement, על תנועת זכויות האזרח המאבק נגד גזענות וזכויות שוות לשחורים ולנשים ואינדיאנים וכן הלאה בארצות הברית, אז הוא יצר את האקסמן, קבוצה של מוטנטים שהעולם הלבן מפלה בארצות הברית, ודרך הסיפורי סופר הירו האלה הוא בעצם דיבר על הערכים הליברליים וכאמור שוברי המוסכמות שלו לתקופתו. האקסמן הפכו להיות אחד מהעמודי תווך של מרוויל קומיקס במרוצת השנים, והיו לא מעט ניסיונות לאבד אותם לקולנוע. אף אחד מהניסיונות האלה לא באמת הצליח עד בריין סינגר, שסוף סוף הרים את הכפפה ועשה מזה סרט, אבל כל מי שגדל באייטיז ובנייטיז בוודאי זוכר את פלבדבאם, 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 סדרת האנימציה המיתולוגית של אקסמן, שהתחילה בעצם דרך הדמות של הנערה ג'ובילי וגילתה לנו את כל העולם של אקסמן, ככה אני למדתי לדעת מה זה אקסמן, והתחלתי לחפור אחורה וזה וזה. אחת מסדרות האנימציה הטובות ביותר לתקופתה, שכמו שהקומיקס היה מהפכני בתוך המדיום ובכללי בשיח התרבותי, גם הסדרה הזאת הייתה מאוד מהפכנית בתוך ה-Saturday Morning Cartoons. הסדרות אנימציה, Captain Planet וכל השטויות האלה שהיו מאוד פלאט ומאוד לא מעניינות, אז X-Man הייתה עוד אחת מהסדרות אנימציה שוברות המוסכמות, כמו חתולי הרעם נניח. שפשוט לקחה נושאים מאוד מאוד בוגרים ודיברה עליהם בגובה עיניים כדי שילדים בני 8, 9, 10 יוכלו להתחבר ולהבין. אחת הסדרות אנימציה הטובות ביותר שנוצרו אי פעם ללא ספק, הנה גם אמרנו את זה, היא כמובן לא ברנקינג, אבל מי שלא יודע מה זה אקסמן, חשוב שתדעו את זה. ועוד דבר חשוב מאוד שתדעו, שהוא באמת קריטי להבין לפני שנכנסים לדיון על הרנקינג, וולברין, כמו שאנחנו מכירים אותו בתור כוכב וגיבור הסדרת סרטים הזאת, והמרכז והגבוה והשרירי וזה וזה, אחד הייצוגים הכי לא נאמנים לאיך שוולברין היה בקומיקס, הוא בפירוש לא היה הגיבור של האקסמן זו דמות שאם אני זוכר נכון התווספה רק בסבנטיז, ובמשך המון שנים וולברין היה דמות משנה עד שהקהל התחיל להגיב אליו יותר טוב, בקומיקס הוא נמוך ו... על גבול השמן, הוא מאוד שרירי, אבל הוא, הוא נראה כמו החיה שעליה הוא מבוסס, שזה הוולברין. הנברן? נברן זה וולברין? לא יודע, דברו איתי כאן למטה בתגובות. בקיצור, וולברין מהקולנוע הוא ממש לא וולברין מהקומיקס. יש הרבה מעריצים שזה אשכרה גרם להם בעיות עם העיבודי קולנוע, ואני לגמרי יכול להבין אותם, כי טהרנות זה משהו ש... לפעמים גם אני חוטא בו, אז גם זה היה חשוב מאוד להגיד. זה לא הוולברין של הקומיקס, זה אפילו לא הוולברין של סדרת הטלוויזיה. זה היה משהו אחר לגמרי, שקיבל חיים שונים משל עצמו. בואו נדרג את סדרת סרטי אקסמן, 13 סרטים, מהגרוע ביותר, לטוב ביותר, בקטע אובייקטיבי קולנועי. לא בקטע של חיבה לקומיקס, לא בקטע של חיבה לדמויות, נטו, האם זה סרט טוב או לא. מקום 13 הוא אקסמן האחרון שיצא לעת עתה, דארק פיניקס. הוא בפירוש הסרט הכי לא טוב בפרנצ'ייז הזה. כל כך הרבה תלאות הסרט הזה עבר, קאסט שלא רצה לחזור, תסריטאי שאיכשהו נהיה במאי, הוא לא היה תסריטאי טוב אף פעם, אז במאי הפכו אותו להיות, כי הוא היה כאילו מאוד בתוך הז'אנר הזה ובתוך הפרנצ'ייז הזה, אז הוא איכשהו קיבל לביים את הסרט הזה. סרט לא טוב, שאם אני זוכר נכון את הסיפורים, החצי השני שלו, המערכה האחרונה, החצי שני, צולמו מחדש, כי זה לא היה טוב, לא שהרישו"צ היו טובים יותר, ברדק היסטרי. סרט לא טוב, באמת, אין לי איך להגדיר את זה אחרת. זה קצת שובר את הלב שהפרנצ'ייז המאוד חשוב הזה נגמר בכזאת כל ענות חלשה, בדמות סרט פשוט לא טוב. סרט שהאמת, הדבר שהכי אפשר להגיד עליו זה שהוא לא מעניין. מהרגע הראשון הוא לא מעניין, עד הרגע האחרון. הדמויות שעבדו היטב בסרטים קודמים פשוט מרגישות פלאט. השחקנים אשכלה לא רוצים להיות שם. הסרט לא הגיוני בתוך עצמו, הכתיבה שלו לוקה וחסר. האמת היא שאתם יודעים גם את זה. אני מאוד לא אוהב לדבר רע על סרטים בערוץ הזה, אני אוהב לחגוג את הדבר שנקרא קולנוע, אבל אין מנוס כשאנחנו עושים רנקינג מהגרוע לטוב, מאשר לבוא ולהגיד שדארק פיניקס הוא פשוט סרט לא טוב, והדרך הכי לא כיפית לסיים את הפרנצ'ייז הזה. שלא מסתיים, כי יש דדפול 3, אז אתם יודעים, ומה לעשות, דדפול הוא חלק מהעולם הזה של האקסמן. אז קיבלנו גם את זה, אנחנו נגיע לזה, עוד שנייה. הסרט הבא, הסרט ה-12, השני הכי גרוע מהסוף, ברנקינג הזה, הוא The New Mutants, עוד סיפור תאונת רכבת. סרט שהיה אמור לצאת ב-2018, אם אני זוכר נכון, ואז היה לא טוב, וניסו לערוך אותו מחדש, ולצלם חלקים ממנו מחדש, ואז סוף סוף רצו להוציא אותו, הוא עדיין לא היה מספיק טוב, וניסו להציל אותו עוד קצת, ואז הוא היה אמור לצאת ב-2020, אבל אז בא קוביד, ושבר לחלוטין את העולם כמו שאנחנו מכירים אותו. אז פשוט בשלב מסוים, אולפני פוקס זרקו את The New Mutants אה, לקולנוע, לסטרימינג, אני אפילו לא זוכר איפה זה יצא. וכן, זה סרט לא טוב, נו, מה לעשות? זה סרט שכנראה לא היה טוב מלכתחילה, ולא משנה מה ניסו לעשות איתו, הוא עדיין יצא לא טוב. מה לעשות? לפעמים זה לא עובד. כמה שהקאסט באמת ניסה לעשות משהו מעניין עם הדמויות האלה וכמה שהבמאי ניסה אולי לקצת את זה למקומות מעניינים הסרט הזה לא עובד משלל סיבות הסיבה הראשונה זה שהוא מנסה להיות בעולם של אקסמן בלי לדבר על האקסמן שזה כבר מיותר כאילו כי הדמויות בשלב מסוים מרגישות טיפשות שהן לא יודעות לדבר מה קורה להן כאילו אתם חיים בעולם של האקסמן פשוט תדברו את זה לא יודע הרגיש לי סרט שמנסה להרוויח את כל העולמות בלי לקלוע לשום דבר הקאסט הוא שוב בסדר, הכל שם כאילו בסדר, אבל הסרט לא מצליח להתרומם בשום שלב לכדי משהו שאני רוצה לראות עוד פעם, אי פעם, לא ניסיון טוב. צר לי, גם הרעיון הנחמד על הנייר של לקחת את כאילו אקסמן וקומיקס ולנסות לשלב את זה עם מותחה נעימה, עם אלמנטים אל-טבעיים, בסוף זה לא הלך לא לפה ולא לפה מכל העריכות מחדש, אז הסרט הזה פשוט נכשל בכל מה שהוא ניסה להשיג וזה מאוד חבל. ובסוף אנחנו קיבלנו את הסרט השני הכי גרוע בכל הפרנצ'ייז הזה. הסרט הבא ברנקין הוא שוב בעולם של הלא טובים, כי זה באמת סרט לא טוב, שוב, כואב הלב. בריין סינגר חוזר לאקסמן, שזה על פניו אמור להיות דבר טוב, והוא עם הקאסט של הטיימליין של העבר, של ה-first class. אנחנו נגיע לזה, אני מבטיח שאני אסביר את הכל. אז על פניו זה היה אמור להיות אחלה, גם קאסט מעולה, וגם בריין סינגר, והוא הולך לטפל באחד הסיפורים הכי זכורים. מסדרת האנימציה, שזה אפוקליפס, למי שראה את הסדרה ומכיר את הקומיקס, אתם יודעים בדיוק מי זה אפוקליפס. והתוצאה הייתה פשוט תאונת רכבת. מהדקות הראשונות אני רואה את הסרט, אני אומר לעצמי, מה קורה פה? למה זה כל כך לא טוב? למה זה ערוך כל כך בצורה גסה? ולמה הקאסט לא בפוקוס? ולמה האקשן לא בפוקוס? מה קורה פה? עם השנים למדנו שבריין סינגר לא באמת רצה לעשות את הסרט הזה וזה כבר שייך לתקופה הלא טובה של בריין סינגר שבו הרבה דברים כנראה מהעולם המציאותי שלו התערבבו לתוך הקריירה שלו. הסרט הבא שלו, אם אני זוכר נכון, כבר היה הסרט שהעיפו אותו ממנו, שזה רפסודיה בוהמית. הוא לא שמה כבמאי באקסמן אפוקליפס והקאסט לא שמה וזה נראה שאף אחד לא באמת רצה לעשות את הסרט הזה. והתוצאה ניכרת. ויש פה באמת כס נהדר, והביאו את אוסקר אייזיק, אחד השחקנים הטובים ביותר של דורנו, לגלם את אפוקליפס, וזה פשוט לא טוב. צר לי, זה סרט לא טוב. אני לא מעוניין להיכנס פה ולנתח למה זה סרט לא טוב, כי שוב, אני לא אוהב ללכלך על סרטים, אבל באמת, אני די בטוח שכל מי שראה את אפוקליפס, או רוב האנשים שראו את אפוקליפס, אמרו, מה זה? מה זה הדבר הזה? למה זה לא עובד בשום צורה? למה זה לא מעניין? למה זה לא מרגש? למה? והסרט הזה נחשב לאחד מנקודות השפל של הפרנצ'ייז. שימו לב שזה כבר לקראת סוף הפרנצ'ייז, ואפשר ממש לראות איך המותג הזה מידרדר מדחי לדחי, וזה שוב מאוד עצוב, כי לתקופה מסוימת אקסמן היה הדבר, באמת הדבר בעולמות של הסופר-הירוז, וכשיצא אפוקליפס כבר יכולנו לבוא ולהסתכל ולהגיד, זה מה שלא טוב בסרטי סופר-הירוז, זה מה שלא טוב בסרטי קומיקס. זה, ככה זה, ככה זה מרגיש. וזה מאוד מאוד חבל. וגם הסרט הבא בריינקין שמתחיל מלמטה, אז אתם אולי תופתעו לגלות שאני חושב שדדפול 2 הוא אחד מסרטי האקסמן הגרועים ביותר. כי הוא שוב, הוא מייצג את די כל מה שרע בהוליווד של היום. בתור התחלה זה סיקוול שהגיע מהר מדי, והוא גדול מדי, והוא ארוך מדי, והוא יותר מדי. באמת יותר מדי. אני בכלל לא בטוח שהיינו צריכים סיקוול לדדפול, שהוא כאילו שבירת שגרה בתוך הפרנצ'ס ובכלל בתוך הז'אנר של סרטי סופר הירו. וזה הסיבה שכולם אהבו את דדפול, וגם אני מאוד חיבבתי את דדפול. אבל בדדפול 2 באמת שסבלתי, כל כך לא נהניתי מהסרט הזה באמת. הוא הרגיש לי כבר מהרגע הראשון כמו יותר מדי. מה שנקרא too much of a good thing וריאן ריינולדס כשדדפול התפוצץ והוא כאילו מצא סוף סוף את הנישה שלו זה אגב קשקוש כי ריין ריינולדס עושה את השטיק הזה עוד מבלייד 3 מתחילת שנות האלפיים אז זה לא שהוא המציא את עצמו מחדש עם דדפול הוא פשוט מצא את הדמות המושלמת לתעל את הפרסונה שנקראת ריין ריינולדס וכשדדפול התפוצץ והפך להיות כל כך כל כך גדול ריין ריינולדס בגדול הפסיק להתאמץ והוא הפסיק להיות שחקן הוא הפך להיות כוכב ומותג ודדפול 2 הוא לא סרט של אנשים שבאמת רוצים לעשות סרט קולנוע אותנטי ומעניין הוא סרט של אנשים שרוצים להרוויח המון המון כסף וכמה שיותר מהר והם יודעים שהם ירוויחו אותו כי הקהל עף על הראשון והקהל הזה הוא מאוד פנאטי ונאמן והוא כנראה גם יאהב את השני אז אני לא אהבתי את השני, ואני חושב שדדפול 2 הוא סרט לא טוב, והוא סרט ציני, ולא ציני בקטע טוב כמו הדמות דדפול, הוא ציני כי הוא קאש גרב, הוא הזדמנות של האולפנים ושל המפיקים ושל היוצרים לעשות מלא מלא כסף ולסחוט את הלימון. ואני לא נהניתי מזה, כי שוב, הוא ארוך מדי, והכל שם כבר הגריש לי, ראיתי את זה, חוויתי את זה, זה לא מעניין אותי. מי שזה עובד לו... אחלה, אני שמח בשבילכם, ואולי תשכנעו אותי אחרת כאן למטה בתגובות, ואולי תגבירו את הציפייה שלי לקראת דדפול 3, שחזר להצטלם בזה הרגע, כי נגמרה שביתת השחקנים, ואתם יכולים להבין מתי הסרטון הזה מצולם. אני לא כל כך מצפה כבר לדדפול 3, אני כמובן אראה אותו בקולנוע, כי מה לעשות, אני חנון וגיק, אבל אני לא מצפה לשום סרט טוב. זו האמת לאמיתה. הסרט הבא, ברנקינג הזה, הוא כבר עוזב את טריטוריית הגרועים, ועובר לטריטוריית ה... לא משהו, הבינוניים. האלה שאתה יכול לראות למה רצו שזה יהיה סרט טוב, אבל אתה גם לגמרי יכול לראות איך הסרט הזה לא יצא טוב, ולמה הוא כאילו כבר בחפיפה בין הגרועים ביותר לבינוניים. אנחנו מדברים על וולברין הראשון, X-Men Origins Wolverine, שכמה שהכותרת שלו מסובכת, גם הסרט הוא מישמע שלו לא ברור של... 90 תסריטאים ומיליון במאים ומפיקים וכל אחד רוצה לקחת את הסרט לכיוונים אחרים משלו והתוצאה היא ברדק אטומי והיסטרי שעושה עוול לדמות של וולברין ועושה עוול לקונספט שעל הנייר היה יכול להיות מאוד מעניין עברנו כבר מספר סרטי אקסמן בנקודה הזאת, אנחנו מכירים את כל הדמויות. עכשיו בואו נחזור אחורה ונספר את האוריג'ן שלהם, שזה, על, שוב, על פניו קונספט מעניין, שבאיזשהו מקום גם חקרו אותו עם First קלאס שאנחנו נגיע אליו. הבעיה היא שבחרו את וול ורין. אני מבין למה, הוא כוכב המותג בנקודה הזאת, יו ג'קמן הפך להיות כוכב קולנוע, ובצדק, בעקבות סרטי אקסמן, אני חושב שיו ג'קמן הוא אחד השחקנים הטובים ביותר שעובדים כיום בהוליווד. לא היינו צריכים את הסרט הזה, בשום שלב, באמת שלא. מהסיבה הפשוטה ביותר שכבר קיבלנו את כל התשובות לשאלות האלה באקסמן 1 ובאקסמן 2. ראינו את מה שאנחנו צריכים לדעת והבנו את מה שאנחנו צריכים להבין. את מי זה מעניין מה קרה לוולברין לפני שהוא איבד את הזיכרון שלו? הרי זה דמות אחרת לגמרי. מהרגע שהוא איבד את הזיכרון שלו הוא כבר וולברין כמו שאנחנו מכירים. אז למי אכפת מה קרה לו לפני? ולמה אני צריך לסבול שעתיים ולראות את הסרט הזה, שהוא לא מספיק טוב? ואם אני מעריץ פנאטי של אקסמן ודדפול, אני בכלל שונא את הסרט הזה, כי מה עשיתם? <laughs> באמת, מה עשיתם? אני לא מעריץ פנאטי של אקסמן ודדפול, אז זה לא מכעיס אותי כל כך, אבל אני ליטרלי לא מבין למה הם עשו את מה שהם עשו. למי שלא יודע, הם לקחו את ריין רנולד, זה הליהוק המושלם ביותר לדדפול, כפי שגילינו בהמשך השנים, ונתנו לו להיות וייד ווילסון, דדפול, בחצי הראשון של הסרט. ובחצי השני הפכו אותו לאיזה דמות אחרת לגמרי שקוראים לה דדפול. עכשיו, הדבר שמאפיין את כל מי שראה את דדפול, אתם יודעים, הכינוי שלו זה The Murk With The Mouth, זה העובדה שהוא לא סותם את הפה לרגע. אז סתמו לו את הפה, ב באקסמן וולברין, שמו לו גג על הפה, כאילו, מה אתה פאק? לא ברור למה עשו את הקשקוש הזה, את כל הטעויות האפשריות בסרט הזה, ובאמת, יש פה באמת יותר מדע תסריטאים ומרגישים את זה. וכל כמה דקות הסרט הולך לכיוון אחר, ולנרטיב אחר, ולאופי אחר, ובתוך כל הדבר הזה, יו ג'קמן מנסה להציל את הסרט, ואת העולם, ואת עצמו, באמת בצורה הכי טובה. זורקים למעריצים את גמביט, זורקים למעריצים פה ושם, זה לא עובד בשום שלב, זה סותר את אירועי הפרנצ'ייז, זה עושה עוול לדמות. ועם זאת, אני חייב להודות שזה סרט בסדר. עם כל החטאים הנוראיים שלו, זה לגמרי סרט שאין לי בעיה לראות עוד פעם, כי הוא מעביר לי את הזמן. וזה גם בגלל שאני מאוד אוהב את יו ג'קמן, ואני פשוט אוהב את העבודה שלו כשחקן, ואם יש משהו שמשאיר אותי בסרט הזה מההתחלה עד הסוף, או לפחות עד הקרב האידיוטי האחרון שלו עם אה, דדפול, שזה אגב בכלל לא ריין רנולד, זה סקוט אדקינס, אחד משחקני אומנויות הלחימה שאני הכי אוהב. ואם זה מעניין אתכם אגב, יש לי פה סרטון שלם עם הבמאי של הסרטים האלה, איציק פלורנטין, סליחה. מה זה סטיטי? יו ג'קמן הוא הסיבה היחידה לראות את הסרט הזה פעם אחרי פעם כי הכריזמה העצומה שלו מחזיקה את הסרט הלא טוב הזה וגם ההתחלה. הסיקוונס התחלה שרואים אותו ואת אח שלו ויקטור נלחמים בכל המלחמות וזה וזה באמת סיקוונס פנטסטי. אולי התרומה הכי טובה של הבמה היא גווין הוד לסרט הזה. בגדול, מאחרי ההתחלה נגיד, ה-20 ומשהו דקות הראשונות הסרט הזה מידרדר והופך להיות סרט לא טוב, אז אני לא ממליץ עליו בשום צורה, אבל כן דירגתי אותו מעל הסרטים האלה, כי האמת היא שזה סרט שבאמת אין לי בעיה לראות עוד פעם פעם בכמה זמן, רק בגלל יו ג'קמן. הסרט הבא ברנקינג מהסוף הוא שוב סרט לא מספיק טוב, אנחנו מדברים על אקסמן 3. בעצם בריין סינגר אחרי אקסמן 1 ו-2 רצה ללכת לביים את סופרמן חוזר, שנדבר יום אחד גם על הסרט הזה. ונתנו לברט רטנר את המושכות לאקסמן, עכשיו ברד רטנר הוא במאי אולפנים, קלאסי, אה, נותן להם את מה שהם רוצים, מקשיב להקלנות מבחן, מקשיב למפיקים, מקשיב לבוסים, הכל בשביל להוציא את העבודה הכי טובה שהוא יכול במסגרת המגבלות. הוא לא במאי עם חזון, מסתבר גם שהוא מטרידן מינית, או לפחות אביוזר על הסט, וכרגע הוא סוג של קאנסלד בהוליווד. אגב, פגשתי את רטנר בעבר שהוא ביקר בישראל, הוא איש מאוד נחמד, יהודון מאוד חביב, יש לומר, אבל מה לעשות שאפרנט לי שהוא איש לא נחמד באמת, אז וואלה. כבמאי הוא journeyman, זה מה שנקרא, אין לו חותם אישי על הסרטים שלו, ולתת לא לו לביים את אקסמן 3, ברור שזה הייתה טעות. אממה, הוא לא הוציא סרט רע, הוא הוציא פשוט סרט נשכח, סרט שעשה המון טעויות בתוך הפרנצ'ייז ועיצבן המון המון מעריצים. גם ברמה הקונספטואלית וגם ברמה התסריטאית. זה סרט חסר השראה פשוט. זה סרט שהוא עושה הכל, מסמן וי על כל מה שהוא צריך לעשות ומתקדם מהר מאוד קדימה עם יותר מדי רעיונות שהוא מנסה לג'נגל בבת אחת ולא מצליח. כל אחד מהרעיונות האלה יכול היה להיות סרט טוב מאוד בפני עצמו. הסיפור האהבה הטראגי בין וולברין לג'ין גריי, ההפיכה שלה לדארק פיניקס שבסרט הזה מתפספסת לגמרי, כמובן כמו בדארק פיניקס שהוא הגרוע ביותר בפרנצ'ייז, זה בפני עצמו סרט שלם. התרופה הוא סרט שלם בפני עצמו. הסיפור של איינג'ל ככה קוראים לו, מי שבן פוסטר מגלם, הוא סרט בפני עצמו. יש פה כל כך הרבה סרטים ש... המוות של פרופסור אקזייבייר, ואיך זה משפיע על מגנטו ועל היחסים שלהם. יש פה כל כך הרבה דברים שיכלו להיות סרט בפני עצמם, ועם זאת, תודות אגב לסיימון קינברג, אם אני זוכר הנכון, שביים את דארק פיניקס, כבר היה מעורב בפרנצ'ייז בסרט הזה. אז הוא אחד האחראים לזה שהסרט הוא פשוט לא מספיק טוב. הוא עושה וי על כל מה שהוא צריך, כאילו כדי לרצות את המעריצים, עושה את הכל מהר מדי, מהוקצה מדי, כאילו by the book. ורץ הלאה לסיקוונס קרב סופי שהוא פנטסטי. ואני אגיד את זה לזכות הסרט. הסיקוונס האחרון שלו נהדר, אני אגב גם אוהב את ההתחלה שלו, שמתברר שכל הקרב הוא בכלל בתוך סריברו, אני מאוד אוהב את זה, אני גם מאוד אוהב את הליהוק והפרפורמנס של קרסי גרמר בתור ביסט, הברקה נהדרת בעיניי, ושוב, הסוף, בסרט, בסוף הוא עושה עבודה נהדרת. אבל בסוף הסרט הוא לא מספיק טוב, מה לעשות? הוא סרט בינוני. אם הוא היה חלק שלישי בטרילוגיה וזה כל מה שזה היה, הוא היה עוד אחד מחלקים שלישיים שהם לא מספיק טובים, כמו שובו של הג'די, כמו הסנדק שלוש, כמו צעקה שלוש, כמו כל חלק שלישי בטרילוגיה, גם במקרה הזה החלק השלישי היה לא מספיק טוב. אבל הוליווד כמו הוליווד, וזה רחוק מלהיות חלק שלישי בטרילוגיה, כי קיבלנו גם את Days of Future Past ואת First Class, והנה אנחנו תכף הולכים להגיע אליהם, וקיבלנו טרילוגיה של וולברין, וידה ידה ידה, אז זה רק חלק בתוך הפרנצ'ייז הבלתי נגמר הזה של האקסמן, והוא ממש באמצע הדרך, הוא לא בגרועים ביותר, והוא בטח שלא בטובים יותר, הוא ממש באמצע. כי הסרט שהוא טוב יותר מאקסמן 3, אבל עדיין לא מספיק טוב, ועדיין נמצא מבחינתי באמצע ברמת הבינוניים, בסדר? סרט שלגמרי אין לי בעיה לראות עוד פעם ועוד פעם, כי אני מאוד אוהב את יו ג'קמן, ואני חושב שבאמת הוא שחקן נהדר, ובסרט הספציפי הזה הוא גם מאוד מחובר כבר לדמות, גם ברמה המנטלית וגם ברמה הפיזית. זה אחד הסרטים היותר מרשימים של וולברין בתור וולברין. וולברין, הוולברין השני, הסרט שג'יימס מנגולד בעצם לקח את המושכות והלך ועשה וולברין יותר אלים, יותר בוטה, זה בעצם הוולברין שאנחנו המעריצים של וולברין ושל, ושל יו ג'קמן רצינו, אז ג'יימס מנגולד בעצם עשה את הדבר הנכון ביותר, הוא לקח עלילת צד ידועה מהקומיקס שזה וולברין נוסע ליפן וסיפר לנו מה קרה שמה. וזה כן מעניין בתור פריקוול, או וואטאבר, כי זה לא בתוך הנרטיב הכללי של האקסמן, אבל זה כן משהו שכל המעריצים יודעים שקרה בקומיקס, וזה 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 וזה. אז בואו נספר את זה, וזה שינוי סטינג מאוד מעניין, וזה חיבור של תרבות אחרת לוולברין, וזה כאילו פיש אט אב ווטר, וידה ידה ידה. הכל נכון בסרט הזה, הכל הוא כאילו כמו שהיית רוצה, וכמו שהיית מצפה. ושוב, זה אלים, וזה ברוטלי, ו... זה ארוך מדי, בגדול, וכל הסוף די מקושקש, אני חייב להודות. לא אהבתי את כל המערכה האחרונה, היא באמת לא נגמרת, באמת, יש כאילו, כאילו הסרט נגמר, בכפר, אולברי נלחם שם בכל הנינג'ות מאוד קומיקסי, וילדותי, אבל עדיין בעולם הכאילו גראונדד של הסרט. ואז הוא ממשיך לעוד איזה עשרים דקות, שהוא נלחם נגד פאקינג רובוט ענקי, כאילו בשביל הפאנצ' ליין, שאפשר היה לעשות אותו לגמרי אחרת. והרבה יותר ריאליסטי והרבה יותר, כאילו הסרט הלך לכיוונים הרבה יותר ריאליסטיים וגראונדד אז למה לשבור את זה לחלוטין במערכה האחרונה בשביל הספקטקל? זה הכיוון. ג'יימס מנגולד הוא כאילו ב-My Journeyman שעושה סרטי אולפנים ומחליף ז'אנרים ותמיד מעמיד סרטים טובים. לפעמים יוצאים לו סרטים ממש טובים, לפעמים יוצא לו 3-10 ליומה ולפעמים יוצא לו פורד סרט... נגד פרארי שזה סרט שכולם אוהבים ואני פחות לפעמים יוצא לו קופלנד, שזה סרט ענק, באמת סרט ענק ואנדרטד, ולפעמים יוצא לו נערה בהפרעה וזהות, שהם סרטים בסדר. אז גם וולברין השני הוא בסדר, הוא לא סרט רע בשום צורה, הוא סרט סביר, סרט שאני אשמח לראות פעם בכמה שנים עוד פעם, בשביל הפאן, בשביל היו ג'קמן, האמנת יו ג'קמן לווריד, אבל זה לא מהטובים ביותר של האקסמן, הוא לגמרי אמצע הדרך. כיוון מעניין לקחת את הפרנצ'ייז ואת וולברין, כפי שנגלה בהמשך, אבל לא, לא מהטובים ביותר. ועכשיו אנחנו כבר נכנסים לתחום הסרטים הטובים. סרטים שאובייקטיבית אין לי שום דבר רע באמת להגיד עליהם, כי הם עושים את כל מה שהם צריכים לעשות, וגם אם אני לא אוהב את הסרט בקטע אישי מאוד ספציפי, אני לא יכול להתכחש לעובדה שזה פשוט סרט טוב. הפחות טוב מבין הטובים הוא דדפול בעיניי. שאני מאוד מעריך את כל מה שהם עשו, אין לי, שוב, שוב, אין לי מילה אחת רע להגיד על דדפול, הכל שם עובד ונכון, ובדיוק מה שהוא היה צריך להיות, הוא מצחיק במידה הנכונה, הוא אלים, הוא שובר מוסכמות, הוא שובר, אה, הוא מתה, הוא כאילו שובר את הקיר הרביעי וזה וזה, כל מה שהיה צריך לקרות עם דדפול, קורה בדדפול, וזה אחלה, וזה עובד. אני פשוט לא מת על הדמות הזאת, ואני לא מת על הסרט הזה, אני מאוד אוהב את רן רנולדס, אבל שוב, זה המקומות שהוא כבר נהיה... יותר ריין רנולדס ופחות שחקן שמגרם דמות. ראיתי כבר את הדמות הזאת שלו בבלייד שלוש ובווייטינג ובסדר, אחלה, אוקיי, פאן. אין לי מילה אחת רעה להגיד על הסרט, כל מי שמטורף על דדפול, אתם צודקים, זה סרט באמת טוב. אני פשוט לא שותף להתלהבות שלכם, טוב שהיה אותו, טוב שהוא קיים. הלוואי והשלישי יהיה טוב כמוהו, כי כאמור השני, אתם זוכרים, הוא למטה ברשימה אצלי. אחלה סרט, באמת אחלה סרט, תודה רבה. קיבלתי את מה שרציתי, האמת היא שאני לא צפיתי בדדפול מעבר לפעם-פעמיים הראשונות שראיתי אותו, פעם ראשונה בקולנוע, צחקתי, נהניתי וזה, פעם שנייה כעבור כמה חודשים, לבחון מבחינתי האם כן, באמת הסרט היה כל כך טוב כמו שזכרתי, הוא לא, אבל הוא ממש היה אחלה. That's it. לא מעוניין לצפות בו עוד פעם ever again, הוא אחלה סרט, תודה רבה, בוא נמשיך לסרט הבא. וזה סיפור מעניין. הסרט הבא הוא X-Men Days of Future Past, העתיד שהיה. הסיקוול בעצם, המאוד שאפתני ומאוד לא צפוי, ל-X-Men כיתה ראשונה. תכף נגיע לזה. אז Days of Future Past עשה משהו מאוד מעניין, הוא לקח את הקאסט של כיתה ראשונה, את הקאסט המקורי של ה-X-Men, ושילב אותם שוב דרך וולברין. ואת האמת, אין לי מילה רעה להגיד על זה, כי זה אחלה פתרון תסריטאי, אני חייב להודות, מודה ומתוודה, עם כמה שזה כאילו קונבלודד ומונפץ, וואלה, בתוך העולם של אקסמן, הברקה. הברקה, מוריד את הכובע. אז דרך הדמות של וולברין מחברים אותנו לעתיד שאנחנו מכירים מהפרנצ'ייז המקורי, אל העבר של הפריקולים, מה שאנחנו מכירים מהפרנצ'ייז החדש. ועושים שם איחוד וסדר, ובעצם מוחקים לחלוטין את האירועים של אקסמן 3 של ברט רטנר לטובת איתכול מחדש של הנרטיב של הפרנצ'ייז, וזאת הסיבה בדיוק למה אני לא יודע להגיד לכם מה הסדר הנכון. כי אם אתם הולכים כרונולוגית מהעבר, הסרט הזה שהוא השני של העבר עושה ברדק שלם בהמשך הפרנצ'ייז. אם אתם הולכים לפי סדר היציאה, זה יכול לבלבל אתכם. אם אתם הולכים מהרע אל הטוב, אתם לא תבינו כלום. זה לא משנה, כי Days of Future Past הוא באמת, באמת, סרט טוב. סרט מסע בזמן טוב, סרט אקסמן טוב. כל הדמויות מקבלות את היכולות להציג את הכישורים שלהם, והכישורים שלהם רלוונטיים למה שקורה בסרט. שוב, וולברין זה דוגמה נהדרת, אבל גם מגניטו ופרופסור אקס. בכל הגרסאות שלהם, הכל עובד שם. יש שם את הסצנה המעולה, מעולה, היא עדיין מעולה, היא הייתה מעולה, מדהימה של קוויקסילבר, שלא קוראים לו קוויקסילבר בגלל הענייני זכויות, תכף ניגע בטריוויה הזאת. סצנה מדהימה, באמת, כאילו, היא הייתה מדהימה והיא נשארה מדהימה, ואני באמת, אמיתי חושב שבריין סינגר, שביים את Days of Future Past, היה צריך לעצור פה. ואחת העדויות לזה שהוא היה צריך לעצור בסרט הזה ולא לחזור לאפוקליפס וייתכן ובכלל לקחת ברייק מעשיית סרטים לניקוי ראש או וואטאבר היא ההחלטה שאני לא מאמין שהוא הסכים לה כי בנקודה הזאת הוא, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה הוא קיבל די הוא כרטיס פתוח מאולפנים, ואני די בטוח שאם הוא היה רב עם האולפנים על קיצור הסרט שהם רצו והוא לא הוא היה מנצח אבל הוא נכנע לאולפנים והוא קיצר את הסרט ובעצם יש לסרט הזה גרסה שקוראים לה The Rogue Cut, שזה גרסה שארוכה בלא יותר מ-10 דקות, אבל היא נותנת יותר פוקוס על הדמות של רוג, שמונה תפקיד מאוד מאוד חשוב בסרט. בגרסה המקורית, רוג פתאום מופיע בסרט. מי שראה את הסרטים יודע בדיוק מי זאת רוג, זאת הדמות של אנה פקווין, היא פתאום מופיעה שם. בגרסה של הרוג קאט, שזה מצחיק, כי כאילו רוג, הגרסה הלא רשמית, כמו הדמות וזה וזה, ברואו קאט זה הרבה יותר הגיוני, היא מקבלת ביטוי, יש פי אוף ליחסים שלה, שראינו בסרטים הקודמים, יש פי אוף ליחסים שלה, יש ריספקט לאקסמן 3 ולכל הסיפור שלה עם התרופה וזה, וזה וזה וזה, שוב, קצת סותר אותו, אבל יש הסבר להכל, and it makes perfect sense. לא יודע למה הוא הסכים לחתוך את זה. בפירוש הגרסה הקולנועית פחות טובה מהגרסה המיוחדת הרואו-קאט וכשאני רואה את הרואו-קאט פעם בכמה שנים אני באמת נהנה מכל רגע של הסרט. אני מודה ומתוודה שלקראת של הסוף אני קצת מותש זה מרגיש לי טיפה לטיפה ליותר לי מדי אבל זה פנטסטי. באמת שזה פנטסטי זה יופי של סרט אז בוא שניה נדבר על הטריוויה שקוראים לה קוויק סילבר כי זה באמת היסטרי. אז מי שככה גיק של קומיקס וחופר או גיק של קולנוע וזה וזה יודע שקוויקסילבר הוא אח של וונדה מקסימוף שהיא הסקארלט וויץ' ושניהם הילדים של מגנטו ככה זה בקומיקס ביקום קומיקס המאוד מורכב של מארוול אממה הוליווד ומרוול זה יחסים מוזרים וקולנוע זה לא קומיקס ואולפני פוקס בנקודה ההיא של הזמן אולפני פוקס ודיסני שהיו מתחרים התחרו ביניהם, מה לעשות? ופוקס זה אקסמן, ודיסני זה מארוול, והם לא משחררים להם, היום כבר הם קנו אותם, אז וואטאבר. אבל אז אי אפשר היה להגיד שקוויקסילבר וסקארלט וויץ' הוא בפוקס, היא בזה, הם אחים ושניהם הילדים של מגנטו. ולכן קוויקסילבר באקסמן דייז איפוטר פאסט לא נקרא קוויקסילבר, פשוט לא קוראים לו ככה. וכשרוצים לדבר על אבא שלו, אז רק רומזים שזה מגנטו, כדי שחלילה מישהו בדיסני לא יבין ויתבע אותם על זה שהם כאילו גונבים את זה וזה, ולא מדברים על אחותו בכלל. ואילו באבנג'רס השני, בו קוויקסילבר מופיע, וקוראים לו קוויקסילבר, לא מדברים בכלל על הסיפור רקע האמיתי שלהם, אלא המציאו להם סיפור רקע אחר לגמרי. כדי שיתאים למטרות שלהם, כדי שפוקס לא יתבעו אותם. מטופש, נכון? גיקי וחופר, נכון? ככה זה הוליווד וככה זה קומיקס. סרט אקסמן מעולה, סרט מסע בזמן מעולה, סרט אקשן מעולה, יופי, יופי של סרט. הוא פחות טוב בעיניי, ואני יודע שזו אה, הכרזה מעוררת מחלוקת, הוא פחות טוב בעיניי מהסרט שקדם לו, מאקסמן כיתה ראשונה, שבריין סינגר רצה לביים, אבל בסוף הוא נתן את זה למאט יובון, שהיה בכלל אמור לביים את אקסמן השלישי, שבסוף ביים ברט רטנר. מסובך, אה? מתיו וון עשה מאקסמן x כיתה ראשונה בובה של סיקוול. ככה בדיוק צריך לעשות סיקוול שהוא פריקוול, ולפתוח טיימליין חדש עם קאסט חדש לגמרי, גישה אחרת ומרעננת, חצופה וצעירה, בדיוק כמו הקאסט. יופי, יופי של סרט, יופי של פריקוול, באמת שאין לי שום דבר רע להגיד עליו. הדבר היחיד שהציק לי בסרט הזה, אבל לקחו את זה לכיוונים מעניינים, זה שהסרט הזה מאוד מאוד הוא נשען על להרחיב משהו שהיה באקסמן הראשון, שזה הסיפור רקע של מגנטו כניצול שואה. ולמה זה קצת מציק לי? כי בכיתה ראשונה שוב מראים לנו מה שבריין סינגר הראה לנו בצורה נהדרת, ודורכים על הנקודה ומרחיבים ומרחיבים ומרחיבים, וזה כאילו נכון תסריטאית, אבל ככה לפתוח את הסרט זה בעיניי דרך לא טובה. אפשר היה לגשת לזה אחרת, אני לא באמת יודע באמת מה הפתרון, אבל אני בטוח שאפשר היה לגשת לזה קצת אחרת, ולא למחזר משהו שכבר ראינו בסרט אחר, אלא לקחת את זה למקומות אחרים. אבל זה ניטפיק, כי כיתה ראשונה באמת הוא יופי, יופי, יופי של סרט. הדרך הכי טובה לעשות פריקוול זה כיתה ראשונה. אמיתי אני אומר, ככה עושים את זה. וכשמדברים על לפתוח טרילוגיה חדשה וידה ויד ידה, כיתה ראשונה, ככה עושים את זה. יופי של סרט, ליהוקים מעולים, מייקל פסבינדר מדהים בתור מגנטו, באמת מדהים, ג'יימס מקווי שהוא בכלל שחקן אנדררייטד, עושה עבודה מאוד יפה בתור פרופסור אקס. זה באמת סיפור שאנחנו רוצים לראות מה קרה שם, לא כמו רולברין שזה לא מעניין כי זה דמות אחרת לגמרי. פה זה באמת מעניין לראות איך הם התחילו בתור חברים, מה קרה, למה זה כל כך מלודרמטי ביניהם. למה החליטו שמיסטיק היא כאילו תקועה ביניהם, זה קצת סותר את הסרטים הקודמים? בסדר, נעזוב את זה בצד. יופי של סרט, אחלה מת יובון באמת אחלה סרט. ואנחנו מגיעים לטופ 3 אקסמן, ברנקינג שלי בכל מקרה. שרדתם את כל החפירה הזאת בשביל לגלות מה הם משלושת סרטי האקסמן הטובים ביותר מבחינתי, ובשביל זה אני רגע אעשה ככה, אני אסתובב, אני אעשה קאט אתם לא תבינו, כי שלושתם נמצאים פה מאחורה, כי לא רק שהם סרטי האקסמן הטובים ביותר, הם גם בעיניי כולם סרטים מעולים. אז הנה הקאט, חזרתי. האקסמן השלישי הכי טוב בהיסטוריה, מבחינתי, עד היום, הוא הסרט שהתחיל את הכל. הוא אקסמן הראשון של בריין סינגר. יש לי אותו בגרסה מקורית כאן בתוך אקס 2, אז אני מבטיח לכם שיש לי אותו, פשוט העטיפה שלו נהרסה לחלוטין עם הזמן. אקסמן הראשון, סרט ענק. באמת סרט ענק הוא בפירוש פחות טוב מהשני, כי לא דיברנו על השני, אז אתם כבר יכולים להבין שאני חושב שהוא פחות טוב מהשני, אבל הוא סרט נהדר, והוא אחד מסרטי הקומיקסים הראשונים בעצם אי פעם בהיסטוריה, המודרנית, כן? הוא לא הראשון, אבל של התקופה המודרנית. תודות לאקסמן ותודות לבלייד, יש לנו את כל הדבר הזה שנקרא סרטי קומיקס וסופר הירוז, לטוב ולרע. הלוואי וכולם היו כמו בלייד וכמו אקסמן הראשון. באמת סרט נהדר. הבחירה התסריטאית הטובה מאוד של בריין סינגר להכיר לנו את העולם של אקסמן דרך רוג ווולברין, שתי דמויות שגורלן נקשר כי הם תמיד אאוטסיידרים, גם בתוך יקום האקסמן, היא יופי של בחירת הסרטאית, והסרט... עובד נהדר תודות לה, ואנחנו חווים את הסרט דרך העיניים התמימות של שתי הדמויות האלה, ואנחנו לומדים להבין את כל החוקים והמגבלות והמוטנטים השונים והיכולות, ובתוך כל הדבר הזה בריינסינגר כמובן מדבר על מיעוטים ולא על מוטנטים, הוא מדבר על גייז ועל יהודים ועל שחורים. הוא פותח את הסרט במחנה ריכוז. אתם יכולים להבין כמה זה מהפכני. להיכנס לסרט קומיקס, מבוסס על אקסמן, בידיעה שזה אמור להיות סרט מטופש לחלוטין, סרט לילדים, ולראות סצנה במחנה ריכוז, שפתאום מכניסה מוטציה וכוחות על פנימה, אתם מבינים כמה זה שובר מוסכמות לסוף הניינטיז? וזה מהבמאי של החשוד המיידי? וואו, איזה סרט נהדר זה אקסמן. הבעיה היחידה שלי איתו, זה שהוא קצת קצר מדי. זה סרט שנגמר נורא נורא מהר והקליימקס שלו הוא קצת אנטי קליימקס אבל אני לגמרי יכול להבין למה עשו את זה בשעתו כי הם לא רצו לקפוץ מעל הפופיק, להתפוצץ לגמרי על קהל שעדיין לא מכיר ומוכן לקבל ב-100% סרטי קומיקס אז הם ניסו, ניסו לשמור על זה כמה שיותר קטן וכאילו ריאליסטי ורילייטבל כי באמת בנקודה הזאת הקהל ההוליוודי, הקהל העולמי לא חשב שאפשר לעשות סרטי קומיקס טובים, זה לפני ספיידרמן, בסדר? זה לפני האביר האפל, זה סוף הניינטיז, או שנת 2000, וואטאבר, אבל זה, זה רגע לפני ההתפוצצות הגדולה. אז הבחירות, עם כמה שהיום הן אולי פחות עובדות לי, היו נכונות מאוד לשעתו, ואני מבין אותן לגמרי. וזו הסיבה למה אקס okay, 2 אוקיי? אקסמן 2 טוב יותר מאקסמן הראשון. שוב אני אומר, אם אקסמן היה נגמר כטרילוגיה, אז שוב, אקסטיים היה עוד דוגמה נהדרת לאיך תמיד הסרט השני טוב יותר מהסרט הראשון. אקסטיים הוא פשוט סרט פנטסטי, מבחינתי אחד מסרטי הקומיקס והסופר-הירוז הטובים ביותר של כל הזמנים. זה סרט באמת מושלם. כל הפרפורמנסים מושלמים, יו ג'קמן מושלם בתור וולברין, האקשן נהדר, פונקט און פוינט. יש פה ריספקט uh, לקומיקס, יש פה דרמה ריאליסטית עם דמויות שאנחנו מבינים, מה זה ריאליסטית, אבל הכל שם מרגיש גראונדד, יש פה את סיפור הרקע של וולברין, יש פה את כל מה שאנחנו צריכים, יש פה עלילה קוהרנטית, יש פה פאנצ' ליין מעניין ברמת הדמויות ו... מה זה עושה להם להמשך הדרך, ואיך זה הכל מתחבר למניעים ואנושיות, ויש פה דיון נהדר בלהט"בים, ומה זה אומר להיות מוטנט, שזה להיות להט"ב. בריין סינגר כידוע הוא גיי, אז זה נוגע מאוד לליבו. כל הדברים שהפרנצ'ייז הזה ידוע בזכותם ועושה טוב, הוא עושה ב-X2, שהוא מבחינתי, שוב אני אומר, לא רק סרט האקסמן בפני עצמו הכי טוב, כסרט אקסמן, הוא גם אחד מסרטי הסופר-הירוז הטובים ביותר שנעשו אי פעם. אבל הוא לא סרט האקסמן הטוב ביותר באמת בפרנצ'ייז הטוב ביותר שנעשה אי פעם, כי זה כמובן לוגן. זוכרים שאמרתי קודם שג'יימס מנגולד הוא ג'רנימן שמדי פעם מבליח לו סרט טוב, אז מדי פעם מבליח לו יצירת מופת. לא פחות ולא יותר, אני לא מתנצל על זה, לוגן הוא יצירת מופת, הוא... קולנועית הסרט הכי טוב בכל הפרנצ'ז הזה שנקרא אקסמן וייתכן והוא אחד מסרטי הקומיקס והסופר הירוז שוב, הטובים ביותר בהיסטוריה טוען לכתר אולי טופ 3 הכי טובים אי פעם. לוגן הוא סרט מדהים. ומה נסגר איתך, יו ג'קמן, שנכנעת לכסף וחזרת לדמות בשביל דדפול 3? תגיד, מה אתה עושה צחוק? שלחת את וולברין למות בסרט המדהים הזה מה? מה אתה חוזר עכשיו? ברור לי שזאת תהיה בדיחת מטה, כאילו בהפוך על הפוך, אבל למה זה טוב? הסנד אוף המושלם של וולברין הוא בעצם מערבון, שהוא הרבה יותר מערבון ודרמת אב ובת מאשר סרט סופר הירוס וסרט אקסמן. פטריק סטיורט מדהים פה, הילדה מדהימה פה, הנבלים מעולים פה, יו ג'קמן מטורף פה, באמת. כל מי שלא ראה, לוגן קודם כל הרסתי לכם את הסוף, סליחה. אבל מי שלא ראה לוגן, לא, אני לא מבין למה לא ראיתם. זה לא סרט אקסמן כמו שאתם חושבים, זה מערבון עתידני, נהדר, רגיש, שעושה מחווה למערבוני ה-50's, כמו שיין נניח, אבל הוא רק מאזכר אותם כדי שאנחנו נדע שהוא יודע מה הבסיס שלו. הוא לוקח את זה לכיוונים אחרים לגמרי, והוא באיזשהו מקום קצת אפילו מטא בטט כלפי עצמו, כי יש קומיקס של אקסמן בסרט, והם פרט עלילה חשוב עבור הסרט. חבר'ה, שוב, אני יכול לחפור על וולברין שעות על גבי שעות, זה פשוט סרט נהדר. אפילו העשר דקות שמרגישו לי תמיד כמו בטן בתוך הסרט, שזה כל העלילת משנה הזאת של וולברין בתוך הבית של המשפחה האפרו-אמריקאית שם באייאבה או וואטאבר, זה קצת בטן של הסרט, קצת הסרט עוצר וכי הוא לא מתקדם. אפילו זה עובד, בראייה, כשאני רואה את הסרט שוב פעם שלישית, רביעית. זה פתאום עובד לי. ואני אגיד לכם גם יותר מזה, במהדורת הבלורי הזאת יש גרסת שחור לבן של וולברין, שהסרט הוא אשכרה בשחור לבן, ג'יימס מנגולד עשה טרנספר מאוד מאוד מדויק ומלא בניואנסים, כאילו זה היה מערבון משנות ה-50 או ה-40, והיא גרסה פנטסטית, באמת גרסה פנטסטית, לא יותר טובה מהמקורית, אבל ניסוי מאוד מאוד מעניין לראות איך הסרט הזה יכול היה לעבוד אם הוא באמת היה מערבון משנות ה-50 של הקולנוע האמריקאי. חברים וחברות, הכי טוב בכל הפרנצ'ייז, מקדים ממש במעט את אקס 2 פשוט כי הוא לקח את הסיפור ואת הפרנצ'ייז למקומות אחרים לגמרי, ובוגרים ומעורערים, ועם סיום מרסק לב, כאילו צפוי, כן, אבל מרסק לב יופי, יופי של סרט. יו ג'קמן לדעתי היה צריך לזכות באוסקר על הפרפורמנס שלו פה, ולו רק כי ככה משחררים דמות. אבל כמו שאמרתי, הוא כנראה נכנע בכסף. כמו שאתם נכנעתם לסרטון הכל כך ארוך וחופרני ומלרלר על סרטים, אתם יודעים כבר, מי שצופה בערוץ, ושוב, תודה לכם שאתם צופים בערוץ ובסרטון וזה וזה, ובואו תירשמו ותגיבו וכל הדברים האלה. כל מי שצופה פה יודע שאני, יחסים שלי עם סרטי סופר הירו זה מורכבים, כי אני אוהב אותם כגיק, אבל אני כבר אין לי כוח אליהם, כי די, מספיק. כמה אפשר. מבחינתי וולברין, ביחד עם סרטים כמו הביר האפל, הם הפסגה המוחלטת של ז'אנר הקומיקס והסופר הירוז, ומהנקודות האלה כבר היה אפשר לעצור. אני, סבבה, אנד גיים, הוא היה סיום נהדר לכל הסאגה הזאת, אבל לדעתי הדבר הזה יכול היה להיגמר שמה. וזה מסרב להיגמר, אבל לשמחתי הקהל מצביע ברגליים וכל המרוולים האחרונים נכשלים וכל ה-DC האחרונים נכשלים ויש מצב של הקהל כבר נשבר כי כמוני, אולי הרבה אנשים הגיעו למיצוי רגשי ותוכני מהעולם הזה ואם כבר לעשות סרטי סופר הירוס ופנטזיה וקומיקס וכאלה תעשו אותם כמו לוגן, תעשו אותם מעניינים, תעשו אותם חכמים, מרגשים עם שחקנים שבאים לעבוד ולשבור טייטקאסט ולעשות דברים אחרים ויפים. חברים וחברות, תודה רבה. תראו סרטים, תהיו נחמדים.